ורפאל? פאוזי. חיכינו. חיכינו. וחיכינו. שתחליטו להתחתן. חיכינו. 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 וחיכינו. שתחליטו מתי החתונה. סגרתם תאריך. סגרתם אולם. ואפילו שלחתם הזמנה. ואז... הגיע. הקורונה! קורונה. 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 Got to make a grocery run. Corona. Coronavirus. Corona. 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 הסתגרנו בבתים. משהו מסיכות. עברנו למקוון. תפרנו באלכו ג'ל. תפרנו באלכו ג'ל. תפרנו באלכו ג'ל. ועדיין. שוש ורפאל מתחתנים. אז מה עושים? חשבנו להקליט שיר באולפן. אבל האולפן נסגר. חשבנו להכין הצגה לשבת. אבל השבת בוטלה. חשבנו להכין ריקוד לחתונה. אבל לא ידענו אם נבוא לחתונה. אז החלטנו להכין. ברכה. מצולמת. גוש. האחים. האחיות. ההורים. הגיסים. הגיסות. והאחיינים. אז לשוש ולרפאל היקרים. מזל טוב לנשואיכם. שחייכם יהיו מלאים. קודם כל, מבריאות. אהבה. צחוק. שפע. כושר. יושר. לא אושר. רגעים טובים ושמחים. רוגע ושלווה. גם טיולים. בארץ. בכל העולם. שבביתכם תשרה הפחה. שיתמלאו כל משאלות לבכם לטובה. אוהבים.